חברים יקרים, עם הרבה מחיאות כפיים משלכם, נזמין את הכלה בליווי יגל לחופה, תנו לו מחיאות כפיים. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. והבן אדוני את הצלע, אשר לקח מן האדם לאישה, והביאה אל האדם, ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם, פרו ורבו ומלאו את הארץ. ריבונו של עולם, הריני באה לפניך בשמחה רבה, להודות לך על שהחיינו וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. וזכיתני ביום הזה להינשא לרועי בן מיכל. אבינו שבשמיים, אני אורטל בת ליזה, הניצבת לפניך היום, מוכנה להינשא לבחיר ליבי, בקדושה ובטהרה, על ידי חופה וקידושין ושבע ברכות. יהי רצון מלפניך שתיתן לי את האיש שאני נכנסת לחופה עמו, בסימן טוב ובמזל טוב, לאורך ימים ושנות חיים. ונגילה ונשמח היחד בבנים ובבנות ורוב טוב. אמן. כן יהי רצון.
ערב טוב, וברוכים הבאים לכל הקהל הנפלא שבא להשתתף בשמחתם וביום חתונתם של רועי ואורטל. איפה מחיאות הכפיים שלכם? לא שומעים. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, חתן וכלה. זה היום שלא כולנו חיכינו, ציפינו וייחלנו לראות אתכם כאן מתחת החופה כחתן וכלה, אבל עוד מעט כבר תהפכו לבעל ואישה. כולנו באנו ממרחקים לאחל לכם היום הרבה מזל, הרבה אושר ואושר, הרבה שמחת חיים. כולנו תפילה לבורא העולם שהמזל הטוב שיש לכם היום, האושר, ההתרגשות, תרדוף ותמשיך איתכם לאורך כל ימי חייכם עד 120, כל יום בחיים. מזל טוב, אמן ואמן. אלו התפילות שלנו, אבל זה לא מספיק. אנחנו רוצים שגם מלמעלה, בשמיים, המלאכים, בורא עולם, רואה אתכם, רואה חתן וכלה, עוד בית בישראל, הוא רוצה גם לברך אתכם. אז בואו נישא תפילה לבורא עולם, נפתח שערי שמיים, שכל הברכות יחולו על ראשכם. בבקשה. שמע ישראל